שלום, אני פטל, ברוכים השבים לקרסיס קור פיינל פנטסי 7. פעם שעברה נפגשתי עם ארית, והיא הוביל אותי באשפטות, וילד אחד גנב לי את הארנק, ועכשיו אני ממשיך לחפש אותו שוב ושוב ושוב. אבל שואלתי את כולם, ואף אחד לא עונה לי שום דבר שעוזר לי. מה יקרה אם אני אלך ליל... הנה, תפסתי אותך. ארית, הוא רץ לכיוונך. היי, אתה? מספיק עם ארית לרוץ. תפסנו אותו. חצוף קטן. תגנוב מהאנשים זה... צק. דבר מאוד מאוד רע לעשות. אז תגיד לי, למה עשית את זה? לעסק שלך. כשאתה גונב את הארנק שלי, אז אתה הופך את זה לעסק שלי. חפשחת לי לפני הרבה זמן שאתה לא תגנוב יותר. אתה באיזושהי צרה? אם אתה בצרה, פשוט תגיד. עכשיו אתה גרמת לארית לדאוג. הארנק שלי נאכל על ידי מפלצת. אני חייב לקנות תרופה כדי ולחזור הביתה מהר, אז למה לא עשית את זה בינתיים? תרופה? מה לעשות? חשבתי ופתאום אני קלטתי שאני לא יכול לקנות אותה את התרופה כי אין לי כסף, אז אני פשוט אלך לקחת את זה מהמפלצת. באמת? תשאיר לי את זה. אבל זה מסוכן. אל תדאגי, מפלצות באזור הזה הן לא חולות נגדי. בכלל, אם אני לא אעשה את זה, הוא הולך לגנוב שוב, נכון? אז גם אני אעזור. לא, זה בסדר, ארית, באמת. אני אטפל בזה. אתה יכול להישאר כאן ולשמור להרחיק את הילד הזה מצרות. המפלצת אמורה עדיין להיות ברחוב שהולך לפארק. הנה הארנק שלך, קח מה שצריך לפני כן. תשיג מה שצריך, זה יפה לי לקרוא. איפה הדלת? הנה הדלת, אוקיי. זה מה שזה יהיה ברחוב הזה. הפארק הוא בכיוון הזה. יעתה, תיכנס בחזרה לשער מיד, אה? יש הרבה מפלצות שהופיעו בפארק. איזה צירוף מקרים, אני מחפש מפלצת. הפארק? אוקיי, זה חייב להיות זה. אתה מתכוון, אוקיי. כולם מתפנים משם. זה יותר מדי מסוכן, אתה חייב לחזור אחורה. זה מצטער, אבל... הם חייבים לי קצת כסף, אז אני חייב לאסוף. מה? אתה שוחק? זה אומר שטויות. זה בסדר, אתה לא צריך לדאוג לגביי. אבל אתה מצד שני, תלך מאחורי השער הזה. אוקיי. הנה זה. זה בטח הם. הארנק הוא בטח בבטן של אחד מהם. אז מי שאני חייב ל... מגיעים. אני אוהב את העבודה הזאת. לא, הוא עשה לי סטופ. דן הולנדר ברח. היה כאילו איבדת אותו. זה לא משהו שקרה, אבל בסדר. לא! טוב, לפחות הגרביטי שלי על הרמה. לא, אני בסטופ. אני לא יכול לזוז. עשיתי את הארנק של הילד והבפנים עדיין מחוברים, נכון? וואו!
יש פה הרבה יותר כסף מה שהיה לי בקרנק. וקיבלת את זה בחזרה. יו, זה כמו גיל. תפסיק להתלונן. צריך להודות. קיבלת את זה בחזרה. זק, אתה נפגעת? אין עליי סרטה. אין בעיה בכלל. עכשיו, להתמודד עם הפרחה הזו. תתכונן לשיעור הכי ארוך בחיים שלך. זה מה שהייתי רוצה להגיד, אבל אתה יכול ללכת. אתה ממהר, נכון? תודה, אדוני. פעם שאתה בשרה, תגנוב. תבוא אליי, תבוא לדבר איתי קודם. אני מעריך את ההצעה, אבל אני אוותר. חושב שנראית ממש עשיר, אבל הארנק שלך סיפר סיפור אחר. בנים, זה תלמיד בכמה כסף באמת היה לי. אתה תצחק על הילד. אני הולך להיות בן אדם מאוד עשיר בקרוב. אלף ואני הולכים לבחור פרחים. אנחנו קוראים לזה מבצע מתגר מלאה בפרחים, ארנק מלא בכסף. נכון, מתגר מלאה בפרחים וארנק מלא בכסף. ארית, את רצינית לגבי זה? כן, אני הולכת לנסות בכל מקרה. אז אל תגנוב יותר. דבר איתי אם אתה בצרה, אוקיי? אוקיי, אני אבוא לדבר איתכם. טוב, אני ממש חייב למהר. תודה, ארית, באדוני. אני אוהב את המצלמה פה, היא ממש במקום נתאים. אתה צריך יותר להיות יותר זהיר ברחובות, אלא אם כן אתה רוצה שיקחו לי מולך את הארנק שוב. ילד חצוף, תתחלף מפה כבר. תודה שעזרת לילד, זאק. לא, זה לא היה בעיה. היי, זאק. אתה מבין את היתר רצימי לקבל למכור את הקלפים? למכור את הקלפים? הפחים? סליחה. בטח. איך אני יכול לחזור עכשיו אחרי כל מה שאמרתי? יש לי רעיון. יש לי רעיון. בוא נכין מריצה. מריצה? כן, מריצת פרחים. אם יש לנו מריצה שמלאה פרחים, יכולים לסובב אותה בכל מתגר ולמכור אותם. אוקיי, זה נכון. זה רעיון נהדר. ואם עכשיו אני יכול לקנות פה בחנויות. ברוך הבא לחנות חבצים. יש חבצים מוגבלים. תקנות משהו אחד. בוסם, אמרה נראה לי. כן, בוסם. תקנה אחד. שעולה 300 גיל. אני רוצה להוסיף שמן. בואי נשמע, אוקיי. בהתחלה היא תגיד, הסכום שצריך הוא XX טיפות, זה יש להם מקומות השמן האידיאלית שצריך לבוס. עושים בדיוק את הסכום שהיא אומרת כדי לייצר את הריח המנועדף. כשמתחיל הטיפות בקצב רנדומלי, דריפ דריפ או דריפ דריפ דריפ, אז צריך לספור מספר הטיפות, מספר הפעמים שכתוב דריפ. דריפ נחשב 1, דריפ נחשב 2, ספלאש נחשב 10. כשעכשיו הגעת למקסימום תלחץ X כדי לעצור, אוקיי. צריך 20 טיפות סך הכל. אז צריך להגיע ל-20. 1, 7, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. אוקיי, בוא נראה כמה הצלחת. בואו, שמת בדיוק את הסכום המתאים. זה נריח ממש נפלא. אוקיי, נוסיף את המחיר של השמן. זה 500 קיל. תודה רבה שוב. ארץ זה בשבילך, אני מקווה שאת אוהבת את זה. עוד תודה לך. איזה סוג של ריח זה. זה נריח ממש נחמד. תודה רבה, זק. אוקיי, זה אומר שאת באמת אוהבת את זה? כן, זה ממש חבל לא להשתמש בזה. כן, זה ממש חבל להשתמש בזה. כן?
טוב, אני מקווה שאת נהנת מזה. זה מתיידדים קצת עם אריק. כמה כסף יש לי דרך אגב? 20,000, אוקיי. No problemo. כבונה אנוש אפשר לעשות בשאר החנויות. אדוני, ברוך הבא למספר ניחוש המספרים, משחק ניחוש המספרים. יש שם הרבה פרסים כרגיל. תנסה את המזל שלך בעבור 100 גיל. משחק אחד בעבור 100 גיל. הבחור שנתן לי את השיקויים, כשאמרתי מה ששמע אני מצטער. אני לא יכול להחזיר לך את הדברים בחזרה, אבל בתמורה, אני אתן לך לשחק את המשחק בחינם. טוב, בסדר, תודה. היי, ארי, את יוצאת עם הבחור הזה? טוב, אני מניח שהוא אפשר לקבל את זה. באמת? זה היה ממש בן אדם נחמד. אוקיי, בחזרה לעסקים. אני אתן לך הנחה. תכף זה 100, אבל זה יהיה פעם רק 90, סבבה. למה לא? כי עכשיו... מה שצריך לעשות זה לבחור מספר בין 1 ל-6. מתוך ששת האנשים שהולכים ברחוב, אתה יכול לנחש, צריך לנחש, בחנות הזאת, סליחה? אתה צריך לנחש כמה היו ילדים. אם אתה צודק, אתה יכול לפרס, לקבל פרס טוב. דרך אגב, היום הפרס הוא סומה, אוקיי? סבבה. אה, אתה יכול לבחור בשבילי. מה את רוצה? אוקיי, תן לבחור 1 ו-4 ו-6 אולי? אתה יכול לקחת את ההצעה של האריס, יש לה אינסטינקטים ממש טובים. או, בעבורות 90 גיל, אני יכול לנחש 3 מספרים שאני חושב שיהיה להם סיכוי גבוה לנצח. למה לא? 1 או 2 או אולי 3, זה בוודאות 1 ו-3. אז היא אומר 1, 4 ו-6, הוא אומר 1 ו-3. אז אני הולך לבחור 1. אני לא מתחיל לספור. ילד אחד. היי, נראה לי שצדקתי. כן, צדקתי! תודה, אריס וילד. אבל זה אומר שאני קניתי סומה ב-180 שקל. 180 קיל. זה ממש נפלא. ממש צדקת בדיוק. סומה, מזל טוב. אני לא יודע אם אני אחזור, אני לא יודעת כמה זה שווה את זה. מה איתך? אני מוכר משהו מעניין? שירות השלוחים הדפוק הזה. יש כמה מטיריה שחסר. הם בטח סרקו את זה איפשהו. בוא תגיד חבר, אתה נראה כמו לא תרץ מהר. כן? ידעתי. מה אתה יכול לעשות בעבורה? זה ממש פשוט. לא ייקח הרבה זמן, אתה רק צריך לאסוף את המטיריה שאתה מוצא ברחובות. צריך עזרה? כן, צריך הסבר. מסתובב בהשפטות, סמטאות, ותראי כל מטיריה שאני מוצא ברחוב, וכל צריך איקס. כשאני קורא למטיריה כדי למותו, יש 20 מטיריה סך הכל. כשאני מוסף את כולם, אני חוזר לחנות. ומקבל את הכסף. והמחיר תלוי בכמה כמה זמן זה לוקח, ככל שזה יותר מהר. בוא נתחיל. אוקיי. 20 סך הכל. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. ברוך הבא, הצלחת לסוף 20, לא רע. אני מניח שזה לא היה כזה לאט, 34 שניות, יש לך 40 גיל. זה היה מיותר, עבודה טובה זק.
זה אולי מיותר, אבל זה גורם לאריס להיה אותי, שזה נחמד. זה אזור כל כך נחמד, אני מקווה שאתה נהנה פה. כן, אתה אותו דבר. או, היי אריד, זה החבר שלך? אני עדיין לא בטוחה. היי, אתה הבחור שרדף אחרי זה קודם. שמעתי ממך מהחבר'ה בסביבה. אני חושב שזה סתם בחור חיצוני טיפש, אבל נראה שאתה בחור נחמד דווקא. סליחה ששפטתי אותך לרעה. זה אותו קרה על המאסטה שלך. קיבלתי עוד סומה, איזה יופי. והייפ אושן, ורמדי. אני חייב להגיד, אריד, אתה הולכת למצוא בחור טוב ונחמד וישר כמו זה, בהרבה. אני מאשר אותו בשבילך. אני מקווה שיהיו ממש נחים ביחד. לא, הוא לא החבר שלי, אני רק פגשתי אותו. אבל אולי יש שם משהו, אולי. לא, רגע, אני יכול להסתכל בחנות הזאת? אז מה, כל סיבה שרצית לבוא זה כדי לקנות? אז לא. אני צוחק, תסתכלי כמה שאת רוצה. תודה. רק לרגע, אני מבטיחה. אתה משהו אוהב את החנות הזאת, אה? כן, זה כיף רק להסתכל. הערת. כדי להראות את ההכרה שלי על השלום שאמרת כדי להעיר אותי, אני אקנה לך משהו. אתה לא חייב. אתה מחזיר לי בדייט אחד, נכון? אמרת, אל תהיה טיפש. טוב. אז תתייחסי לזה כאל מתנת יום אחד מאז שנהיינו חברים. אתה בטוח? חיובי. אוקיי, this one. All right, I'll go buy it. I'll be right back. How's that? Did you put it on right? Will it stay on? It should be fine. Yeah, it looks great. Oh. Thank you, Zach. I'll always wear it from now on. Hey, Dan, is there a little time? I think so, yes, why? למה שלא נלך לפארק? וואו, זה נשמע כמו דייט. אהה. בוא נמשיך להסתובב קצת. אבל אני יכול גם לקנות בחנות הזאת? לא. כשאני רוצה שאני אלך לפארק, השאלה שלי אם אני יכול ללכת פה למעלה בפתח הזה. או שזה רק... זה היה אריס, תפסיקי לעמוד לי בדרך. אוקיי, סבבה. אוקיי, שמרתי הרגע, נכון? כן, אבל די. אוקיי, ופה נגמר המשחק שלי. פעם באה נלך לפארק עם אריס, בינתיים, אל תשכחו להגיב. נראה שאני לא רוצה, שתם את הסרטון, ואללה ביי.